אני מזמין אתכם להזין לפודקאסט החדש שלנו, מפגשים עם יוצרי דרך. והיום מפגש עם אומן מיוחד ומינו, יונתן קונדה. אבל זה קשה לעבוד, אליעזר. קל לנו לדבר, קל לנו לדבר על, קל לנו להתרפק על בית אבא, על בית אמא, על בית הרבי הזה והרבי ההוא, אבל אנחנו באנו לעבוד, וכל מה שתפתח כל דף ודף ודף יזכיר, שלא פשוט לעבוד, ואפילו לא כל כך יפה ולא כל כך נאה, אבל בכל זאת בוודאי ישנו בעולם. כי אם אתה עובד, אם אתה בוחר לעבוד כל יום מחדש, אזי כל יום מחדש תמיד מעשה בראשית, אבל אם אתה רק מדבר ומדבר, התיאוריות הופכות תיאורים ואין יא, התיאוריה ואין יא. יש תכלית, בשביל זה צריך לעשות, ולעשות זה לעשות, לעשות זה להתחבר, לעשות זה לעשות, זה להתעורר מוקדם בבוקר, לעשות זה למצות את הזמן הנאור יותר מהזמן הישן. זה לא שלישון זה דבר רע, אבל הזמן הישן זה בעצם הזמן של להיטען. לעשות זה לאהוב את החדווה של התנועה, זה לאהוב את העשייה, זה לרצות לעשות תמיד יותר ויותר ויותר, במקום המחבר, לא במקום המפריד. תמיד במקום המפריד אדם מרגיש שהוא סוג של חסיד, אבל בפועל מה אתה יוצר? אלוהים נתן לך את הברית. אז זה לא עכשיו לבוא ולהגיד עוד משפט, כי מילים יש. זה להוציא עוד שירים, כן. להוציא עוד ספרים, כן. זה לייצר עוד חיבורים, כן. זה לעזור לאחרים, כן. אם אלוהים מאפשר לך גם לייצר מוצרים, כן. לעשות, באמת, תנועה. כי כשאתה פוגש את מי שמתפלל בך ואיתך, גם אם זה רחוב הנגב או זה אי שם בסהרה או באפריקה או בגרמניה או ב... איזה ארץ מובטחת פנימית שאין לך אלא עינית נסתרת, אז תיזכר שביתי אין ארץ אחרת בתפילה. כי אם אתה יכול להתפלל עם מישהו, אם אתה רואה מישהו מתפלל לא משנה באיזה שפה, אז מעצם התפילה כבר יש בית. לא מחכים לבית שיבנה בשביל להתפלל, כי בית בעברית ובית בערבית זה לא רק מקום לדור בו, זה אומר גם שיר. בית זה שיר, ושיר זה בית, וזה השריר שבו אנחנו שרים. שיר חדש, all about the love ya רב, all about the love ya רב, all about the love, ya Rabbi. Where is the dove? Where is the dove? Each and every one of us is an olive tree. Ya, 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 Yahud wa Arab. Salam wa harb. Fi hadhi el balad kulo nafs el darab. El jdeed tarab. El saha marid. Bas el amal kan harab labid. Ki mitachat lasid ba basar bagid al elot shel yafo. עוד חודרים אל הוריד, כי במקום חלום שכחה, במקום זיכרון נוסטלגיה, כאן ההיסטוריה, אוטוטוניה, אוטונומיה של אינסומניה, על המשמרת אי אפשר לישון, בכל מקום, בכל מקן כאן, אל דם נפס אל דם אל חילם, אותו חלום כאן, בא לפיס, בא לסלם, בא לשלום, יש בנו אש שיכול לחבות רק הים, התיכון, הסוואן, את נפס, נסתנה אל יום, מנופה ז'תן פתאום, מתחת לכל השברים האלה הלב, שוב, שבר, יהלום, because it's all about the love, יא אליעזר, all about the love, יא רב, all about the love, יא רבי. Where is the love, where is the dove, each and every one of us is an olive tree, it's all about the love, יא רב, all about the love, יא רב, all about the love, יא רבי. Push comes to shove, push comes to shove, and we all bleed for thee, plead for thee, bleed for thee, plead for thee, speak your mind, Eli. What do we bleed for? Yes, and this is the song of yours. I enjoyed it so much. Yes, we bleed. Yes, we bleed because we're looking what to say. But this is our time just to pray. Just to pray, just to open our hands and look to above and to say, yes, you're the dove. Yes, it's us. It's our relationships. Yes, that's where we flow like we're ships for our own. Yes, we're people of relations. We're people that listen. We're people that love. We're people that look above. Ah, where's the dove? Yeah, ba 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 ya. Love the rap, all about the love, ya rab. All about the love, ya rabbi. Where is the dove? Where is the dove? Ah.
each and every one of us is an olive בפי קולוני תן לי עבר קיונה אהובה ושכונה יש דדם תן לי עבר קיונה יבא אהובה אבל אשכונה אהובתי יונתי נגדמי הסלע בסתר המדרגה ושכונה אהובה, אהובה על עצמי, אהובה עליך חברי, אהובה עם או בלי התערבות של חומרים, אהובה איתך, אהובה מעצמי, העיקר שאנחנו עפים זה לדעת, להקשיב, לשכון, ליהנות ביחד. All about the love right now. Here is the dove right here. The Yona and the Tan and the Eli and the Ezer and the Ori and the Nikita. It's all about the love. All about the love. Oh, about the love. It's all about the love. אחרי שכאילו רואים את הנתונים, אז יש מקום לאלוהים. כי אז יש כלים. ואז מה שיש בפנים... אז זה רואים, מריחים את הנתונים. מריחים, מרגישים. כן, אמר לי רב, חשוב מאוד. אמר לי רב, חשוב מאוד שחושים זה אותיות... אמר לי רב, חשוב מאוד שחושים זה אותיות נחש. עכשיו, זה גימטריה נחש, אבל חושים זה גם אותיות משיח. הוו, אוקיי? הוו זה בדיוק וו שעליה צריך באמת לבוא ולשאול, כן? מה וו החיבור? מה היא באה בעצם לשרת? האם באנו עכשיו להולדה חדשה של מציאות, או באנו בסופו של דבר לחוות את הטכניקות של עצמנו, ואז יצרנו נפרדות. אם זה וו חיבור, אז זה ביטול אלוהים. אז באותו רגע של כנות, נוצר ביטול, התרגשות, אהבה, זיכרון של נצח. אלוהים חיים באותו שנייה, ואז זה שלום של אמת. אבל אם הוו הוא בסופו של דבר וו עדיין של עצמי, אז עדיף שאדם באמת יישאר, שהמשיח שלו יהיה משיח, יהיה מדבר, אפילו יהיה בשיח. אבל שהוא לא ידמיין לעצמו, אוקיי? שיש לו וו, ואז יהיה לו חושים של אלוהים אחרים. בסופו של דבר, כי בסופו של דבר אתה עדיין נמצא בעמדת השכנוע ולא בעמדת הביטול. עמדת הביטול היא מגבירה את כולם אל המקסימום כדי לגלות משהו חדש שלא של אף אחד. וזה השלום. אחרת זה תמיד משחק כיסאות. אני אשמח לשיר. יאללה. אנחנו רוצים להרגיש אלוהים נע בתוכנו כמו לשון בנשיקה צרפתית. אנחנו רוצים להרגיש אלוהים גינה פרטית, טיליון או טבעת, יהלום על אצבע מושטת לגעת. אנחנו רוצים אלוהים חתן, רוצים אלוהים קלה, תחת חופת היום יום, רוצים לטעום, רוצים לדעת שאלוהים ממש כאן בינינו. אנחנו רק קולטים את שבר השדר כשהרוח נושבת מכל עבר, ואי אפשר לראות אלוהים, אלא רק ברעד הפרטים הקטנים, נתונים, נתונים. צמרות עצים בסערה או שיער המתבדר ברוח, אנחנו רוצים אלוהים שישאר לנו. קוד פתוח, רוצים אלוהים. גרגר חול וספק, רוצים אלוהים שיספיק לנו, שיספק, רוצים אלוהים בלי תבנית, בלי נטייה מינית, בלי גוף, רוצים אלוהים כפית, סוכר, סוכר יהיה סוכר, נמס בנו, נמס, מתערבב בנו, מתרגש, מסתר, אל מסתתר אפילו בהסתר, Oh my God, Oh my God, I Oh my God, Ya Allah, oh, Allah. Everybody oh yaba God. Oh my God. God Oh my God Oh my God Oh my God Oh my God אנחנו רוצים אלוהים בשפל, רוצים אלוהים ברפיט, רוצים אלוהים אין סוף אפשרויות בתפריט, רוצים אלוהים שבלי התראה באמצע יום פתאום יעלה לנו בהיסטורי יופיע לנו בפיד, אנחנו רוצים אלוהים, דמות סמכותית בשמיים, ג'יימס בונד כזה ממולח עם אמלח עם תיק עתיק יומין של גוצ'י ובית מוביל, שיקרא איתנו את תל אביב בלילות, אבל בבוקר, יאיר, אנחנו רוצים אלוהים, מזכיר אישי וחשבת כללית. אנחנו רוצים אלוהים מזכירה של זיכרון תוספת בשכר רוצים אלוהים שיהיה כאן גם מחר רוצים אלוהים הר רוצים אלוהים גיגית רוצים אלוהים רהיט להרכבה עצמית בניקאות לאידאות רוצים אלוהים שהרבה יותר מסך כל חלקה וסך כל מה שאני חושב שאני יודע עליו רוצה אלוהים על הקו עכשיו שיחיל את מה שאני כבר שנים לא מעז להחליט שיחיל את מה שאני כבר שנים לא מעז להחליט שיחיל את מה שאני כבר שנים לא מעז להחליט ולעומק הריק הזה שבי ישיר מבט
ויזכיר אלוהים גדול שאו מיי גאד יא בא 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 או מיי גאד או מיי גאד או מיי God right here, Tate. Can you hear him? Oh my God, Ya Rabbi, my God, goodness gracious, oh my God, can you hear him, can you see, right here, right now, Eli, Eli, Ayonatan, Papa Ezer, Ayonatan, Hi, Eli, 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 Ata, Yonatan, Venus, והוא וחברי היקר יונקונדה Oh my God Oh my God Oh my God Hey ho yo my God, yeah, mama, mama, oh, my God, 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 oh, my God. אין כמלכנו, אין כמו שירנו. Oh my God. מכלוהנו. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. מכמלכנו. Oh my God. מכמו שירנו. נותנו. שתשמח בנו כמו שאנחנו, שתמשכנו ונרוצה. אתה שוב פעם, יונתן עושה משהו שאני כל כך מעריך אותך לדבר הזה. אתה לוקח שירים שלך, ואתה בעצם מאפשר כאילו להיכנס אליהם. כל הכבוד לך, אחי. זה הפוך, ההפך. ההפך, השיר, זה הכל כמו קוליסות כאלה. אתה שם, צריך לסגור איזה טקסט, אבל בפועל זה להיפגש ולפתוח. הטקסט הוא רק... אני ממש מרגיש שזה השיר החדש. זה השיר החדש. השיר החדש זה השיר שלא נגמר לעולם. זה גם שמחה אמיתית. וזה גם הנתונים, נתונים, איזה יופי, ככה, אה? תביא את מי זה אורגנוז, בחייך נסיים. אני מבין, תראה, אני מבין. חלילה שנסיים בלי אורגנוז. אבל אני יודע שם, בואו נשאיר כאן בקפלה. אתה רואה? אני, אלוהים נתן לי מתנה גדולה. הידיים שלי פנויות בסופו של דבר, ללכת על הכל. קטע כהן. כן. אני יודע, אפשר קצת עם התופים, אבל אתה יודע. הכל טוב. הגיטרה זה לכתיבה בעיקר, אבל אני גם עוזב את הגיטרה, מהר מאוד. כי היו דרך האמונה. ברוך השם, בגלל זה יש לי מתנה גדולה שכל הזמן, זה לא מקום של חיסרון. אני, יש לי את היתרון שכל הזמן השותפים לדרך שלי הם מהותיים, לבסיס שלי, לעמוד שדרה שלי, לבסיס שלי, לבסיס של המהות שלי, של הגילוי העצמי שלי. אני אוהב את זה. זה מבחינתי הדרך לחיות את השיר החדש כל הזמן. כי השיר החדש הוא אף פעם לא נגמר. עכשיו הוא תמיד צריך חיזוקים, חזק חזק ונתחזק. חיזוקים זה לא אלוהים אחרים. זה לא אמצעים שהופכים להיות מטרה. אבל אם העניין זה בסופו של דבר להיות בשיר הזה כל הזמן, כל הזמן להיות בתדר הזה, גם כשאתה לפנות בוקר קם עם התינוק שלך, וגם שמתמודדים לפעמים עם סיטואציות שהן לא נעימות, אבל לזכור, באנו חושך לגרש. זה לא סיסמאות. זה המלחמת הקיום שלנו, זה המלחמת הקיום שלנו, כי בחושך, אם אנשים נבנים מהחושך, זה באמת, אוו מיי גאד, אוו, אטומים יש כאן, אוי, זה פחד. אבל מה יש לנו? לנו יש אור, ויאור. לנו יש האור הזה של ויאור, שאתה שר עליו, ויאור, זה השיר, זה השיר שהוא כל הזמן. אז דרך אגב, אז בוא אני אשיר, אז זה אורגנוז, אומרים שהאדם הראשון, היה לו את הראייה הזאת מצד אחד של העולם, עד סוף של העולם. אומרים שהאורגנוז זה שנחזור ליכולת הזאת. עכשיו רואים שהאינטרנט מביא לנו שום פעם את היכולת הזאת טכנית. אבל רגשית, זאת אומרת שיש לנו את הפוטנציאל הזה. זה השיר. אבל אני צריך כאן איזה
אני אתקשר כאן עם הטונים, אז אור, אם אתה מדבר, תדבר בטון של השיר. שאני לא אשיר עכשיו בטון יותר גבוה, כי אני עכשיו... במקם של השיר. הקולטנים שלי עכשיו יותר הרמונים, אתה מבין? כן. זה דרך טובה, אתה יודע, לומדים את זה לפעמים, עם אנשים הרמונים, אתה יודע, כמוני, אז אפשר לנתב אותי בתיק, אתה יודע. אם עכשיו בוא נדבר תוך כדי, ופתאום תרד בטון הנמוך, או שאני אעשה לך אוקטבה גם בדיבור, כאילו, אבל גם אתה כזה, אתה יורד. כן, כן, בדיוק, אתה מבין. עם מעמקים. זה בלי לשים לב, אתה מבין? אבל זה הבחירה שלי להיות אדם מובל. אני בוחר להיות אדם מובל. שזה מסורת, אני חושב שזה, אולי זה בדוי, אבל לא משנה זה בדוי, זה יכול להיות שהרמח"ל בנה ביקו בית כנסת שבו יש בור, שהשליח ציבור לא עולה, הוא יורד לבור להתפלל. הקיץ כבר הגיע, מזמן של הצפות רציתי להגיח עם כמה הצלחות שהמציאות תוכיח לכל ההנחות שיש בי גם משיח שבא פשוט לחיות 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 ולא למות ללמוד מכל דעות, להיות בהתגלות, לחיות בהתגלות, לזן באחריות ולעשות את השינוי, לדרוש את החיפוש שמוצא אותי פנוי, או גנוז, עולה מלמטה, עולה תמיד ולא יורד, יפתח עמוד, האש פונה למעלה, ליבנו מתייחד לעולם ועד. דבר. כי אתה א' ב', אני מקלדת, כל דודי דופק. אני דלת בכלא זיכרונות הזה, סוהר במסדרונות עמוק בשקט, את לפתע מצלצלת. צדק צדק תרדוף אבל שארת בי רק סדק צלקת על אוטוף קולך עולה כמו ים בצדף את מנתקת גופי נמתח כמו הדק נזכר בך נדרך כמו אקדח שמחכה להדף מרוב ציפיות מטפס על הקיר כבר לא יכול לרדת בשטף השקט השפע הוא שיר כמו משיכות מברשת בנשף הנפש שוטפת בקשב אותיות פורחות באוויר ושמח עולה לי בלילה כמו זיקוקים מעל העיר שמח הטוב אתה א' ב' אני מקלדת כל דודי דופק כל דודי דופק. תתחילי אחותי, הייתי רוצה לחזור, עוד יש בבית הזה אור, עוד יש בבית הזה אור. האש שבתוכנו מוכנה כבר להעיר, לנשום עמוק את היופי. יש קרן אור בפנים, להיות תמים כמו ילד, עם חום על אהבה, קבלי אותי אלייך, ראי אני איתך בשלום. כאש בתוך הסנה, אור חדש עולה, לא צריך את המאבק, להיות אדם חזק, לחיות ולא למות, ללמוד מכל טעות, להיות בהתגלות, לבחור בהתגלות, אור גנוז עולה מלמטה עולה תמיד ולא יורד איתך עמוד האש פונה למעלה ליבנו מתייחד לעולם ואין לא באדמי חי דם בלד אתה זוח אהובתי דם בלד בואי ונעיר אל העולם שלא ילמנו עד מלחה עד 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 לא ילמדו עד מלחמה או גנוז עולה מלמטה עולה תמיד ולא יורד כל המנגינות יכולות להתחבר. עכשיו תשאיר את אור גנוז, לבד, לבד, לבד. לא צריך את המאבק להיות אדם חזק. אור גנוז עולה מלמטה, עולה תמיד ולא יורד. איתך
אתה. עמוד, האש פונה למעלה, ליבנו מתייחד, לעולם, to the whole world, לעולם ואין. Yes.